עבור מהרבה דברים. אם היינו יודעים שיש לנו את התורה, רק לשמוח בתורה, היינו רואים שזה ממלא את כל החסרונות. למה אנשים בצער? למה העולם בצער? זה אומר מזיווג, אולי השם לא נתן לי. הוא אומר בנים, טוב להוא יש לי אין. כל אחד מנסה להיות בצער מחסרונות. כל העולם מלא חסרונות, מלא צרות. אם אנחנו יודעים שהתכלית, השורש של הכל, התורה זה אורייתא. הקדוש ברוך הוא יסתכל בתורה, בראת העולם. התורה זה למעלה מהכל. הראש של האדם צריך להיות עסוק בתוך התורה, שלא יעניין אותו שום דבר מהעולם. לא יעניין אותו כלום, רק התורה. להגיע אדם למדרגה כזאת שהוא ישמח בתורה, שהוא יהיה דבוק בתורה, שלא יעניין אותו משום דבר מכל העולם הזה, רק לשקוע בתוך התורה. תדעו לכם, העולם הזה לא שווה הנחה אחת אפילו, להתבלבל ממנו, להתבעד. אל תישברו משום דבר, אל תיתנו למחשבות רעות לטרוד אתכם, להתייסר בנפש מרפואה, מבעיות. תשמחו קודם כל, תשמחו שעשה אותנו מזרע ישראל. תשמחו בתורה הקדושה, שיש לנו את התורה, יש לנו את אותיות התורה, יש לנו לאן לברוח. יש לנו לברוח לתוך התורה, יש לנו את השם יתברך, יש לנו את התורה הזה למעלה מהכל. מה יש לעולם? לגויים אסור לקנות בהם, מה יש להם? אין להם שום דבר, או להבל וריק, אין להם שום דבר. אנחנו, השם נתן לנו מתנה, נתן לנו את התורה הקדושה. זכינו שיש לנו את התורה, איזה תענוג זה ללמוד. זה השמחה של האדם שצריכה להיות בעולם. התורה לא משנה כלום, כל העולם אבל. לא יתרוד אדם יהיה בצער מפרנסה, מכל ענייני העולם, לא להיות טעות, רק לשמוח בתורה. אז מרגישים את הגילוי של השם, את הקרבת השם. למה האדם מתייסר, העולם מתייסרים הרבה יותר? כי הם שוכחים מהתורה, מהמתיקות שלה, אז הם שוקעים בעולם הזה. ואז זה מתחיל לצוץ להם כל מיני בעיות, מתחילים לשים לב למלא חסרונות, אבל אם היו שקועים בתורה, ולומדים תורה, לא מעניין אותם כלום, כי כל העולם הזה אבל. מה יש ללכת אחריו? למה יש ללכת אחרי העולם הזה? מה שווה? אין מה לעשות. רק לשמוח בתורה, ללמוד תורה, ולדעת שזה שורש כל השמחה, כל ההשפעות, זה התכלית, זה המתנה הכי גדולה, זה הדבר הנעלה ביותר. כשאדם יזכה לזה, להתפלל על זה, לרצות את זה ולשמוח בזה, וזה ישועה להכל. ובזכות זה גם יהיה ישועות. לכם השפעות טובות, חיים טובים. אני יכול לשאול שאלה על זה הרב בבקשה? ברשותך? בכבוד. הגמרא אומרת בשבת ראיתי דף ל"ג שרבי שמעון יצא מהמערה, הסתכל על אדם שחורש וזורע, נתן בו עיניו והפך אותו גל עצמות. הרי על מה הוא הפך אותו? על זה שבעצם הוא עסק וידע מה התכלית שזה התורה וזה עוסק בחיי העולם הזה. אז למה באמת שהוא הרג אותו, אז יצא בת קול וכעסה עליו? קודם כל, הם בדף למדי עמוד ב'. נכון? באמת. אני עוקר הרים, אני לא ארזינה הרב. רגע, הרים, סיני. שם הגמרא אומרת על רבי ישמעאל ורבי שמעון, שהרבה עשו כרבי ישמעאל ועלתה בידן, כרבי שמעון בר יוחאי ולא עלתה בידן. ולמה? שאלה מדהימה, באמת למה? למה? לכאורה זה כמו שאתה אומר. אז מה כל כך יש לבוא בטרוניה על אותו אדם שבאמת לא זכה להגיע לאותה דרגה של רבי שמעון, ועסק בחיי שעה, נכון, העולם הזה. אבל מה? אתמול גם דיברתי על זה, גם שאל הקושייה, תמיד שלמדנו על הנגינה, גם שאל שאלה על בר כפרה, על הקפדה שלו וכל זה. בסדר, לא משנה, נתתי לו תירוץ על זה, למדנו את זה, והסברתי לו את זה גם פי מהר"ל מפראג, וזה מי שראיתם אתמול, נכון? פשוט אתמול דיברנו על זה. לא משנה, זה נושא אחר בכלל, זה לא קשור. שגם הסברתי שנתן בו עיניו, הכוונה שהצדיקים נותנים בת עיניהם בשביל שיגלה את העצמיות שלו, את הפנימיות שלו, כאילו הצדיקים לא באמת חס ושלום מכנים, וגם אם יתגלגל עליו למיטה, השם ברוך הוא גלגל אותו ואז הוא יקפיד עליו, ובגלל זה, כאילו הוא התחייב כבר מיטה מקודם לכן, ואז יתגלגל אותו אחד, ובגלל זה, כאילו, נגזר עליו להסתלק, כאילו שלא רבי שמעון. לכן פרעה היה מזומן כבר למכות, והשם ברוך הוא זימן אותו, הם הגיע לו מכות, וזימן, זה גם החן אפרים מפרש. לא משנה, אבל אני אומר, מה הכוונה באמת עם רבי ישמעאל ורבי שמעון? באמת, לבוא, להגיע לתכלית הזאת של התורה, רבי שמעון זכה להגיע למתיקות של התורה, לתכלית שבתורה. ולא כל אחד זוכה, לפעמים
כי יש גם בתורה, יש את הסודות של התורה. יש את הקבלה, את הסודות, הפנימיות. יש גם לדעת בארץ דרכך. לומדים הלכות נטילת ידיים, הלכות סעודה. לומדים ענייני הגשמיות של לחיות בתוך העולם הזה. כשאנחנו מזכירים את עצמנו שאנחנו נמצאים בעולם. זה המשמעות של אבל התורה רוצה להגיד לנו שגם בן אדם שנמצא בארציות, נכון? אבל גם את הארציות אתה צריך לקשר לשם. אז לכן כמו שרבי ישמעאל הוא עשה, רבי ישמעאל לקח גם את מנהג דרך ארץ. גם מנהג המלאכה, גם ענייני הארציות, מה שנקרא. גם הדרך של רבי ישמעאל, גם יבוא הגדול שבגדולים, יגיע לדרגתו. זה לא דבר שעכשיו לבוא להגיד שזה הבעל בית, כן? פשוט לסלול דרך, שגם הדרך הזאת היא צריכה לבוא ולגרום שתהיה לה עלייה. המשמעות, רבי שמעון אומר, מה הוא אומר? מה השורש הפנימיות בזה? רבי שמעון אומר, הכל אלוקות. להיות כל כולך באלוקות. לא להתעסק עם העולם הזה. אל תיגע בו. תרחף מעליו. זה דעת רבי שמעון. רבי ישמעאל אומר, תראה, תהיה בעולם, תיגע בו ותעלה אותו. רבי שמעון אומר, אל תיגע בו. אל תיגע, תהיה פרוי, קדוש, פרוש. אל תיגע בו בעולם הזה, כי כל מגע איתו לא תצליח לצאת ממנו במגע איתו. הוא יבלבל אותך. עכשיו, אנשים ניסו ללכת כמו רבי שמעון, בסוף נופלים מהכל, לא יכולים. אבל כמו רבי ישמעאל זה יותר, מה העניין הזה של מלאכה? למה צריכים את זה? למה צריך לדבר עם בני אדם? למה צריך תפילה במניין גם? מעבר למעלות ולמדרגות ונקדשתי והדרגה הזאת. אלא שיהיה לנו לפקח את הדעת, שנדבר עם הבריות. אנשים לא התבטלו במציאות מגדולת השם. ראו גדולת השם, לא יכלו לחיות יותר. לא יכלו לחיות. אם נזכה לגילוי כמו משה רבנו, שהוא היה במעמד הר סיני, לא יכלו לחיות. אז שזה, בתורה, יש לנו צריכים לדעת איך ללכת כל פעם לפי הזמן. ואיפה השם עושה לנו את זה? בזמנים, במועדים. יום כיפור עושה לנו צום. תהיו כמו מלאכים עכשיו. עכשיו אתם מלאכים. עכשיו כולכם כמו רבי שמעון. לא נוגעים בעולם. לא נוגעים. ופעם אנחנו כמו רבי ישמעאל. פורים, כיפורים, יום פורים. שמחה, נוגעים בעולם. שותים יין, עושים סעודה. כן אנחנו נוגעים. אז תשאל העולם היום, מה הם יותר מעדיפים? פורים או כיפורים? פורים, כמו רבי ישמעאל. ביום הכיפורים זה כרבי שמעון. קשה להם להגיע לדרגה כזאת של פרישות ולפרוש מעולם. לכן צריך לדעת תמיד איך לקרב את התורה, איך להתבונן בה, איך לקרב בה, אבל לדעת שהתורה זה הכל, כי כל העולם הזה זה הבלים אחד גדול, אסור ללכת אחריו. תדבקו בהשם יתברך, תרימו עיניים לשמיים, תתפללו, תשמחו בכל אות בתורה, בכל ספר קדוש שלומדים, לשמוח בכל ספר, לשמוח בכל אותיות התורה, בכל פסוק, בכל ממרה, בכל ברכה שזוכים להגיד להשם יתברך. איזה מתנה זאת, איזה מתנה שזוכים להרים את העיניים לשמיים, להלל את שם השם יתברך, להלל את שמו הגדול, לזמר לפניו, להודות לשמו, לספר לפני שם, להתבונן. איזה מתנה זאת, לשמוח בתורה הקדושה ולדעת שזה התכלית, וזה העיקר של כל העיקרים, ויהי רצון שהשם יתברך יזכה אותנו. אמן. נהיה בשמחה רק מהתורה הקדושה, ולא נתבהל משום דבר שבעולם. אמן. רבי חנינא בן עקשיא אומר. הגמרא בפסחים, ס"ח, אומרת,